דורצ'וק, אהלן, בוקר טוב. תעשה לנו קצת בריאות גם אתה. אשתדל מאוד. טוב, הפעם אני רוצה להקדיש את כל הפינה הזו למושג הכל כך נפלא שנקרא אהבת אחים. אני בטוח גם שתוכלו מאוד להתחבר לזה. ראינו בימים האחרונים לא מעט רגעים מרגשים כאלה, ואני רוצה שנפתח עם הרגע של החטופים שחזרו אתמול, אור ויגיל יעקב, אור בן ה-16 ויגיל בן ה-12, חזרו אלינו סוף סוף הביתה, אלינו ולכל המשפחות שלהם, ואני רוצה שנראה את השיחה המרגשת שלהם עם בני המשפחה, ובעיקר עם סבתא שלהם. אתה רוצה להגיד שלום גם ליניב? גם לכולם אחר כך, ועוד כמה ימים בעזרת השם תרגעו, ואנחנו נפגש ונשמח והכל יהיה בסדר. תודה אור. אור, איך אתה רוחי? אור, גם אתה בסדר? כן, אני גם בסדר. עכשיו כשאני אראה אתכם הכל יהיה בסדר. כן, כן, אנחנו כבר בלחיות. הוא היה עם מירב בחדר. לא, לא, שיר ואימא עוד לא הגיעו. אבל השיר צריכה להגיע. אז עוד לא ראיתי את שיר, אבל... איי, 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 כמה הסבתא הזו חיכתה להם שיחזרו. כן, זה תמונות מצמררות ומאוד מרגשות, אבל גם מאוד מבאסות. כאילו, מה עבר עלינו? זה פשוט לא נתפס. איך הגענו למצב הזה שסבתא מתרגשת לשמוע לראשונה מהבן שלה אחרי 51 ימים? נכד. נכד, עוד יותר. שני אחים, בני כמה, 15, 13, 16 ו-12, מה זה? שראה אותו מהסרטון בשבי, זה אותו ילד שראינו בסרטון בשבי. נכון, כן. נכון, וזה לא נגמר רק כאן. כמה שעות לאחר מכן... תראו את החיוך של יגיל ואור, כשהזמר עדן חסון הגיע אליהם וחגג יחד איתם את יום ההולדת. בואו נראה. וואו, כן, מדהים, מדהים. תקשיב, אני... לאט לאט עוד נשמע את הסיפורים, עוד סיפור יצא ועוד סיפור יצא, ואנחנו נבין איזה סיפורים מטורפים אנשים האלה עברו שם. לא, זה... ילדים, ילדות, מבוגרים, מבוגרות. תקופות אפלות שחוזרות לימינו. מה שמנחם שהם היו ביחד לפחות, שהם החליטו... כן, להם יש סוף טוב, אבל יש עוד המון חטופים שהם בפנים. ילדים ונשים. יותר מדי. וצעירים פצועים, כן. דורצ'וק, תשוב גם בשעה הבאה, בבקשה, עם עוד סיפורים. זה עושה לנו טוב, באמת, זה עושה לנו טוב לעם ישראל. תודה.